אני חושב שאחרי מה שקרה, גם ברצועת עזה עצמה וגם לאחרונה בלבנון, נחשפה חולשתה של הגישה החד-צדדית. היא פשוט לא עובדת. היא לא עובדת. אתה לא יכול לסגת משטח שבו פועלות תנועות, קבוצות, כנופיות, מזוינות, שרוצות להמשיך להילחם נגדך, בלי שאתה דואג לכך שמהשטח, שבשטח שבין אתה נעסור, יהיה גורם ששולט בשטח, ושמוכן להגיע איתך להבנה שהשטח הזה לא ישמש לכולם נגדך. מה שאני אומר זה שיש בעיה עם כל התפיסה הזאת. מה שאלה אם יש פרטיה או אין פרטיה. שבעצם אנחנו שואלים את השאלה הלא נכונה. כי השאלה הזאת מייצגת איזושהי גישה פסיבית. היא מייצגת גישה שלפיה ישראל צריכה לא לעשות שום דבר, לחכות שיתרחשו דברים בצד השני. והיא לא שואלת את השאלה האם עצם העובדה שאנחנו יושבים ומחכים ולא עושים שום דבר גורמת במידה רבה לכך שלא יתרחשו דברים בצד השני, או שהם יתרחשו אבל בכיוונים המנוגדים למה שאנחנו רוצים. ואז כשהדברים יתרחשו ונגיע למצב שבו הצד השני יהיה בשל להסכם שלום איתנו, אז אפשר יהיה לנהל מסע ומתן ולהגיע להסכם. סיבה נוספת לכך שאבו מאזן חלש הייתה ההתקוררות של התנועה הפוליטית שלו, פתח הייתה בתהליך של התקוררות. מה קרה מאז? תהליך ההתקוררות רק גבר. איזה בסיס יש לאמונה שאחרי הפעלת ממשלת החמאס, אז פתח פתאום יהפוך למשהו אחר. לא יהפוך למשהו אחר. וסיבה שלישית, הייתה ההתפוררות של הרשות הפלסטינית בכללה כתוצאה מהאינתיפאדה, כתוצאה מלמעלה מ5 שנים שבהם נפגעו קשות כל המחלקות של הרשות הפלסטינית, והמצב הפלסטיני הפך למצב, אני נזהר, אז אני אומר חצי אנרכי, לא אנרכי לגמרי. בגישה אחרת רואה בניצחון החמאס בטירות הזדמנות, ולא רק בעיה. זה בעיה, נכון, זה גם הזדמנות. אנשים בחרו בך מכיוון שיש להם ציפיות מסוימות, והם מצפים שאתה תעמוד בציפיות האלה. שלטון החמאס רוצה הידברות עם ישראל. וזה מגיע בעתיקים שונים ומשונים, כולל בכל מיני עתיקים שבהם אני מעורב. גם החמאס, אלה שבשבילם ישראלים היו מוקצים מחמת מיוחדות, מוקצים ביולוגים ישראלים, ומתאכזבים לא רק שזה לא מתאפשר. כן, בדרך ליצור פרטנר בצד הפלסטיני היא לאפשר את התהליך הזה. לאפשר תהליך, וזאת ההזדמנות שאני רואה, שבסופו של דבר יאפשר בנייה של קואליציה רחבה בצד הפלסטיני, שתתמוך בשני עקרונות. אחד, שצריך לשאוף לפתרון של שתי מדינות ושני עמים, ושניים, שצריך להגיע לפתרון הזה בדרכי שלום. והשאר, נתון למצב מתן. מה שעולה ממה שאני אומר, זה שישראל צריכה לתמוך בתהליך הזה, ולא להתנהל, וזה הרושם שלי, כאילו שאילצו אותה לשתות משהו איתם רע. זה לא אומר אגב שאנחנו צריכים לקבל את המצע של הממשלה הזאת, או את מה שבא לידי ביטוי במסמך האסירים, שהיה מסמך שהתחיל את התהליך הזה. ששם אני לא חושב שמסמך האסירים הוא בסיס להסכם בינינו לבין הפלסטינים. אני לא חושב שהמצע שיהיה לממשלה הזאת, לא כמה, אני לא יודע בדיוק מה יהיה המצע, אבל אני מסוגל לנחש. אני לא חושב שהוא צריך להיות בסיס להסכם בינינו לבין הפלסטינים. בוודאי יהיו בו הרבה דברים שאנחנו לא יכולים לקבל בעיקרות בסוגיות כמו פליטים. אבל יש הבדל בין הסכם שאליו מגיעים בסיס, לבין בסיס למשא ומתן. אם אנחנו בסיס למשא ומתן, אז זה שני העקרונות שעליהם דיברתי. את שתי מדינות לשני עמים, והדרך, הפתרון הזה, זה תהליך מדיני ודרכי שלום, זה לא בעלימות.